עם ישראל, עלינו נאמר, מאמינים בני מאמינים, כתוב בתורה, בנים אתם לשם אלוקיכם. האדם היהודי מאמין בקדוש ברוך הוא. ולפעמים, אם אדם קצת לומד, מחכים קצת בדברים, הוא יכול להבין הרבה דברים בהנהגת הקדוש ברוך הוא, באמת של התורה, באמונה. אבל צריך לדעת שיש שתי מדרגות כלליות בעבודה שלנו, בהתחברות, באמונה, ובהתחברות שלנו עם הקדוש ברוך הוא. יש בזה שתי מדרגות כלליות. אחת זה מדרגת השכל, ומדרגת השכל הכוונה כמה אנחנו יודעים ומבינים בעניין התורה, האמונה וההנהגה של הקדוש ברוך הוא. אבל העבודה הקשה זה במדרגת הלב. כי האדם יכול בחצי שעה, אולי ב-40 דקות, ללמוד את כל היסודות האמיתיים של המתן תורה, של בריאת העולם, של האמונה. אבל כמה זמן צריך להרגיש את זה בלב? על כל לימוד של חצי שעה צריך 40 שנה של עבודה להשיב את זה ללב. צריך לדעת, לא כל מה שאנחנו יודעים בשכלנו, אנחנו מרגישים את זה בלב. כל העבודה שלנו זה וידעת היום והשיבות על לבבך כי השם הוא האלוקים. לכן הקושי של העבודה זה השווה אל הלב. כיצד משיבים אל הלב? כמובן שכל דבר שאדם עושה זה פועל להשיב את הלב, ובפרט תפילה. אבל אחד הבחינות שהאדם זוכה להאיר את האמונה בתוך הלב זה כאשר האדם מקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, משתדל, נלחם על זה באהבה ובשמחה. הקבלה באהבה ובשמחה מאירה את האמונה בתוך הלב. תירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.